כן. באמת ציימו פה מתוך הספר עמדות הראייה שעלתה הצעה שנעבור ללימודו. ברוך אתה אדוני מלך העולם שבא. מה הייתה הצעה? קודם כל הצעה הייתה להתרענן בספר. אוקיי. שכמו שאמרתי זה לא כזה משנה, כי בסך הכל כתבי הרב קוק, סד הדער אחד הוא, זה הכל פסקאות מלוקטות בכל מקרה מספרים שונים. אבל עדיין יש איזשהו מוטיב מרכזי של אורות התשובה שכבר טעמנו ממנו הרבה, לא רוצה להגיד מצינו כי את התשובה אף לא ממצים, זו כל המהות של התשובה. זה תהליך של עלייה מתמדת כל החיים עד היום שאנחנו הולכים מפה. אבל עדיין יש איזשהו מכנה משותף לכל הספר. למעט זה, בספר עמדות הראייה יש נגיעה בנקודות אחרות, הכותרת שהרב ציודה נתן, עמדות הראייה הוא ספר גם כן מלוקט, לקטור, לקט של נושאים, הכותרת שהרב ציודה נתן היא ליקוטי ברורי הדרכות, מידות חינוכיות לכל נפש ולבני עלייה. זה לכאן הכותרת שהרב ציודה, הרב ציודה, כן, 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 זה העריכה הרב ציודה עשה. הוא הצמיד אותה לספר מוסר אביך, במהדורות הראשונות של ההדפסה, גם רואים את זה פה במהדורה המחומשת הזאת, יש לה ספר מוסר אביך, שהוא ספר שהרב כתב כספר, ממש, אחד הספרים היחידים, בתקופה מוקדמת מאוד. הכתיבה פה היא בלשון, כל מי שרואה, לשון אחרת, זאת שונה מהלשון של הרב קוק המאוחרת. כתיבה כשהוא היה בן 20 ומשהו, רב צעיר ממש, אחרי שהוא התמנה להיות רב בבויסק, כתב את הספר הזה, מוסר אביך, שזה מין איזה לקט של הכתיבות של הרב קוק בענייני עבודת השם, כן? מוסר ועבודת השם וכו'. בהוצאה לאור, בא הרב ציודה וקרח את מוסר אביך, שיצא מתחת ידיו של הרב, עם לקט, בעצם כהשלמה מסוימת למוסר אביך, מידות הראייה. וכמו שאמרנו, זה ליקוטי בירורי הדרכות. אחד הדברים שמאפיינים את מידות הראייה זה שהוא מלא בהדרכות, מידות חינוכיות לכל נפש ולבני עלייה. יש פה דברים שותים לכל נפש וגם לבני עלייה שרוצים. טוב, כמובן, גם אורות התשובה הוא כזה, גם אורות התשובה הוא כל ההדרכות. אלא שפה זה עוד יותר בולט בספר הזה, ותמיד השאלה היא, כמו שאמרנו בעבר, שהשאלה בכל פסקה ברב קוק, אתה צריך, אם אתה לוקח אותה למקום של עבודת השם או לא. אתה יכול לקרוא אותה כאיזו פסקה תיאורטית, פילוסופית, רוחנית, נסגרת, אז להגיד, איפה הרב קוק? למה הוא לא כמו רבנו, שמדבר קצת על מה לעשות? איפה הרב קוק? איפה הוא? אנחנו רוצים לראות הדרכות. רבנו יודע להדריך, הרב קוק מדבר איתי ככה. בסדר, צריך לקחת את זה, לתרגם את זה לשפה מעשית. ברגע שתתרגמו לשפה מעשית, תראו שחלק גדול כמובן, ודאי שיש בכתבי הרב קוק, יש גם הוגות פילוסופית מאוד עמוקה. יש פסקאות שהן מאוד מאוד פילוסופיות, מנותקות כביכול ממשהו שהוא למעשה. אבל החלק הגדול של הדברים, במיוחד באורות התשובה, הם דברים שמאוד מאוד מחוברים לעולם העשייה. זאת הראייה זה ממש זועק, כן? זאת הראייה זה ממש ממש זועק. הנקודה הזאת. אז אם ככה, בואו באמת, אם התחלנו בזה, בואו נאחוז בספר הנפלא והמתוק הזה. הרי היתרון הגדול בספר הזה באמת, לא לגמרי להבדיל מאורות התשובה, גם מאורות התשובה זה ככה, אבל פה עוד יותר שכל מקטע הוא מקטע בפני עצמו. מאורות התשובה יש איזה שהם מהלכים לכל פרק וכו', ויש רצף של נושאים שמתפתחים ונבנים. פה באמת הרעיונות הם רעיונות מאוד מאוד נפרדים, כל דבר הוא בפני עצמו. המבנה של הספר, אם תשימו לב, כמו שמוצע לפניכם, זה שבעצם יש כאן מידות, דהיינו, תחילת כל פרק היא כותרת, אהבה, ואז יש פסקאות על רעיון האהבה, זה משהו אנציקלופדיה, הייתי קורא לזה לצורך העניין, כמו הערך, כן? אמונה, לקט של פסקאות על אמונה, בסדר? ולאחר מכן ככה רצף של דברים על אמונה למדלת פסקאות, ברית, וכן הלאה זו הדרך, לקט תחת רעיונות כאלה, זה פחות המבנה של הפרק, לפי א' ב', נושאים, כל נושא 5, 10, 20 פסקאות, לא משנה, שקשורות לנושא הזה וכו' וכו'. זה עד לכאן המבנה של הספר מידות הראייה. ובהתחלה יש עמוד קצר, שבו באותיות מודגשות גם יותר, פותח הרב ציודה בשני דברים שפותחים, שני ערכים פותחים, אל המידות. יש לכם את זה? גם יש לכם את זה מודפס, האל המידות? כן. כן? אל המידות. בסדר? כן, בדיוק. זה הפסקאות הראשונות האלה, א', ב', אל המידות, הכוונה היא בעצם איזשהו סוג של מבוא אל עבודת המידות. מה אני רוצה להגיד בפתיחה של הספר הזה? בעצם בפתיחה של הספר, הרב ציודה בכוונה הביא שתי פסקאות שבין הרב קוק מתייחס אל המתודה, אל השיטה של עבודת המידות. איך אדם צריך לעבוד על עבודת המידות שלו. זיכוך המידות בדרך הדעת הוא קודם לזיכוכן בדרך הרגש. כי אם לא ידע מה טוב ומרע, איך ירגיש לקנות את הטוב בטבע של קניין ולהרחיק את הרע שבנטייה טבעית אחר ההרגל? פה הוא חוזר לרעיון של הרב דוקטור, כבר ראינו באורות התשובה. יש שתי תפיסות קלאסיות, איך אדם ישנה את מידותיו. מידותיו הכוונה היא לתכונות הנפש שלו.
לא רק למה שהוא עושה בענייני מידות, לפעמים משתמשים במילה מידות בהקשר של מידות טובות, אדם שיש לו מידות טובות, הוא עוזר לזולת, הוא נחמד, הוא מאיר פנים, הוא כולי וכולי. זה חלק מהמושג מידות, אבל פה הכוונה מידות במובן רחב טיפה יותר. תכונות הנפש להתנהגות, אדם אחד הוא גאוותן, הוא שחצן, הוא יאיר, הוא פזרן, הוא שקטן, הוא שקט, הוא רעשן, יש לו חוש הומור, הוא ספונטני, הוא... זה מידות הנפש של האדם. עכשיו, אנחנו צריכים לשנות את מידות הנפש שלנו. אחד החידושים העצומים של תנועת המוסר, תנועת החסידות ותורת עבודת האדם בעולמו, היא ההבנה שאני לא אני, כן? זאת אומרת, לא מה שנולדתי, או יותר נכון, לא מה שהייתי עד היום, אני ככה צריך להמשיך להיות הלאה. יש איזה מין אמירה כזאת שנורא נורא רווחת בעולם, במיוחד בעולם הפוסט מודרני, מה? קבלו אותי כמו שאני. זה מה יש, קבלו אותי כמו שאני, בדיוק, כן? בוא נגיד, כשמגיעים לדברים נורא רעים, אז איכשהו בן אדם מסוגל להגיד, זה לא אני, כן? גנב, אז קבלו אותי כמו שאני, חבר'ה, זה אין גונב, אז מה? שם כל אחד מבין שלא. אבל כשמגיעים לתכונות נפש שהן לא קטסטרופליות, כן? שם קבל אותי כמו שאני. נגיד, אני באופי שלי, טיפוס שמגיע תמיד ברגע האחרון לכל דבר. כן? אז זה האופי שלי. למה שאני אלחם נגד האופי הזה? יש את הבדיחה הפרוסה שסיפרתי לכם על המועדון של הרגע האחרון, סיפרתי לכם על זה. אני הייתי חבר בכיר במועדון הזה. אני היום עובד על עצמי הרבה שנים. שנפגשים ב-15 לחודש, ב-7 בערב בדואר. כן? שם נפגשים, להגיש את הדוח של מס הכנסה. צריך להגיש לו 15 לחודש, ב-7 בערב. היום הבדיחה כבר לא רלוונטית. למה? כי היום אפשר לשלם עד ה-18 באינטרנט. אנחנו לא נפגשים. כי כל אחד מהחבורה שלנו ב-18 לחודש הוא ב-11:56 נכנס לאינטרנט, כן? כדי לשלם את הדוח של מס הכנסה. כבר לא נפגשים, כל אחד יש לו באינטרנט של המקום אחר. כבר אין נפגשים של המועדון, זה משהו נורא. זה רשת חברתית. זה גרופ כזה, זה משהו וירטואלי. נפתח את זה פייסבוק של אנשי הרגע האחרון. אבל פעם היינו נפגשים. ופעם היינו נפגשים, היו ימים, והיינו יושבים, מעבירים חוויות, הפעם הקודמת, ופעם אחת ישבנו, עומד הבדיחה, ואמרנו, רגע, אנחנו מועדון רציני, מועדון צריך נשיא, נכון? נשיא כבוד של המועדון, כל מועדון יש לך, מועדון הגמלאים, מועדון המשחקי הבריג', יש להם נשיא, אנחנו צריכים רק נשיא, מה זה רק לנו להיות נשיא? אמרנו, מי? כל אחד, הסתכלנו אחד על השני, כולם היו חברים בכירים מאוד שם, כן, זה החבר'ה הרציניים. מי יכול להיות? פתאום, שאלת כמו 7:02, אנחנו בתור לזה, בתוך הדואר, סגרו כבר את הדלת, פתאום דפיקות בדלת. עומד השומר, עושה לו, לא תיכנס הפעם. אמר לו, חייך, וזה אשתי, וזה, עוד בתרוג אותי. טוב, בסדר, מה אתה פותח לו את הדלת, הוא נכנס. כל מה מתנשף, אנחנו מסתכלים עליו כזה, ככה, אומרים, נראה שיש לו פוטנציאל חיובי, אבל עוד לא היינו סגורים על עצמנו. הוא נעמד בתור, ואז מגיע המקום שלו בתור, הוא אומר לי, יש לך עת, עוד לא מלא את הטופס. אמרנו, זה הבחור. הנה, הוא עליו נאמרה הבדיחה, כן? אז... שאלה, מה זה טוב לנו תופס שמסך הכנסה ב-15 בחודש? צריך להגיש את הדוח, למה? מס הכנסה, ב-15 בחודש. שלם, לא מה להגיש, שלם. לעצמאים. כן, עצמאים, שלא תדע מצרות, לא תדע מצרות, אני אומר לך. תור מי שנמצא כבר עכשיו, בדיוק סיימתי שנה הראשונה שלי בתור עצמאי, אני מעדיף להיות עבד מאשר להיות עצמאי. זה עבד הדבר הזה, נורא, סיוטים. במיוחד אנשים כמוני לא מסודרים וכולי וכולי, גם זה צריך להיות מסודר, צריך לעבוד. אז אני יכול להגיד, אני אנשי הרגע האחרון, אני לא מסודר, אני פה, אני שם, זה האופי שלי. עכשיו, זה טוב או לא טוב? לא, זה לא טוב. צריך לשנות את זה. עכשיו, כמובן, אם נזכה בראות התשובה, כמובן שכל דבר רע, יש גם טוב, אז אני צריך לקחת, לסנן, כמו כל תנועה שאני עושה בנפש. אז אני צריך לסנן את הדברים הטובים שבתוך הרע, אותם להמשיך, וכולי וכולי. זה ברור שצורת העבודה צריכה להיות שונה מהתפיסה השטחית. הייתי אדם של הרגע האחרון, אני אשבור את עצמי לכתבון השני. לא, אנחנו לא עובדים בדרך הזאת, אנחנו עובדים בדרך אחרת. אבל קודם כל, אני צריך להשתנות או לא צריך להשתנות? צריך להשתנות. זה קודם כל. זה הנחיות למשל של הרמב״ם, אני לא טועה, לא? זה מה? זה הנחיות של הרמב״ם. לשבור לכתבון השני, כן. ראינו כבר את התשובה שהרב קוק לא הולך בדרך הזאת. שיטה של השבירה לכתבון השני לא מקובלת עליו, ולדעתי באמת לא מתאימה לעולם שאנחנו חיים בו היום. היום אנחנו צריכים שני דברים, א', הדרגתיות ואיטיות, וב', סינון, כי כשאתה שובר לקצה השני, אתה שובר את הכל. אתה לא עושה בבת אחת, אתה גם זורק לפח את הכל, אתה מעין עם התינוק. בא הרב קוק ואומר, מה פתאום? כן, אני מחלל שבת, מה? ואת האמבטיה. כן, אני מחלל שבת ואני טייס בחיל האוויר. האם זה אומר שאני עכשיו צריך לזרוק את הכל לפח, להפסיק את הטייס בחיל האוויר וגם חלל שבת? או שאני יכול להגיד, לא, חלל שבת זה רע, אני אפסיק, אני טייס בחיל האוויר, טוב, אני אמשיך. וכולי וכולי, זו דוגמה נורא פשוטה. פשוט רב שקל, אני מבטא. ונאמר בדברים האלה, אם הוא עכשיו יחזור בתשובה, ויכנס ללמוד באיזה כולל או משהו, כאילו צמצם את ה... אז יש לו משהו להיות טייס דתי וזה. שאלה אם לימוד תורה כנגד כולם, לא עדיף לשבת ללמוד תורה, או לא משפיע להם ישראל יותר בלימוד תורה? זו שאלה שלא קשורה לתהליך התשובה. זו שאלה שקשורה גם למי שנולד מבטן ומלידה.
דתי, מה שנקרא, גם הוא עומד בשאלה האם יותר טוב להיות טייס או יותר טוב ללמוד תורה. זו שאלה אחרת, היא בכלל לא קשורה לתהליך התשובה, כן? עכשיו, זו שאלה, שנפתוח אותה עכשיו, אני מוכן בקצרה נורא, היא דורשת שיעור בפני עצמו, עם עוד בעניינים עכשיו, דברים, שוויון בנטל וכו' וכו'. כן, יש פה שאלות גדולות מאוד. העמדה שאני ומה שנקרא עולם הציוני דתי מזדהה איתה, היא שאין מקומו של אדם להיות רק מחובשי ספסלי בית המדרש כל היום, אלא מעורב בין הבריות, עושה, פועל למען תיקון העולם, הוא רואה מזה דבר חיובי וטוב, בסדר? אני מדגיש, הדיון הוא למי שסובר ככה. מי שסובר שלום, מי שסובר שבאמת תלמוד תורה כנגד כולם, אז הוא יגיד לו, תעזוב את הטייס, לא רק כי אתה שובר, אלא כי באמת לא טוב להיות בטייס, גם לדתי מלידה לא טוב להיות טייס. בסדר? זה ויכוח, ואז היה לי ויכוח ערכי איתו בשאלה, האם דמותו של בן התורה האמיתי היא אדם שיושב כל היום ולומד בישיבה, או של אדם שבחלק מזמנו לומד תורה וחלק מזמנו עושה דברים אחרים, כן? זה ויכוח אחר. אתה עובד כאילו בתחומה... אני במקרה, קודם כל אני לא רק, אני גם נטורופט ואני מאוד שמח על זה שחשוב הוא זיכר אותי שהיום כשליש מזמני ובכנסתי לא מתורה אלא מדברים אחרים, אני מאושר מזה. והלוואי והייתי יכול טיפה עוד יותר לקדם את הנושא הזה ולהגיע לזה שאני אוכל להתפרנס כמעט אחר כך מנטורופתיה וללמד תורה בהתנדבות משהו בסגנון הזה. זה לא הולך לי, אבל זה החזון של הרמב״ם, כן? החזון של הרמב״ם מדבר על השלוש שעות ביום לומד, עובד, וארבע ותשע שעות לומד וכו' וכו'. אני לא יודע אם יכולים להגיע. אבל זה לא סותר את העובדה שאני חושב שזה לגיטימי לחלוטין לעבוד גם להתפרנס מלימוד תורה. אבל זה אחוז מסוים מהאוכלוסייה, לא כולם יכולים להתעסק בדבר הזה. והאחוז הזה הוא לא אחוז יותר טוב. הרבנים הם לא יותר צדיקים מאשר האחרים. כן? הרבנים המקצוע שלהם הוא ללמד תורה, ולכן הם זכו לפחות לדבר הזה, שרוב הזמן הם לומדים תורה, כי גם כשהם עובדים הם לומדים. כן? ושאר האנשים, שעת עבודתם, הם לא לומדים תורה, אלא נגר, סנדלר, עורך דין ורופא, לא משנה מה שהם עושים, כן? שוב, משנת הציונות הדתית, שלדעתי לא משנת הציונות הדתית, משנת היהדות, אני מוכן להוכיח את זה במקורות תורתנו הקדושה משר רבינו ועד היום, כן? ושוב, זה נושא רחב מאוד. היא טוענת, בהקשר הזה שלנו, שתי טענות, א', תורה ועבודה, ובית תורה ונטל, כלומר, יש פה להיות טייס בחיל האוויר, זה לא רק שאלה של תורה ועבודה, שאלה יותר עמוקה, כי זה לא רק עבודה, זה לא רק פרנסה להיות טייס בחיל האוויר, זה להגן על המדינה. מישהו צריך לעשות את זה. אז פה יש שתי גישות, הגישה החרדית בעבר אומרת, הם יעשו את זה, אנחנו נעשה את שלנו, כן? הגישה של משנת הציונות הדתית, ככה רבותינו חינכו אותנו מאז ומעולם ב-60 שנה האחרונות. לא, אנחנו כולנו שותפים בנטל, כולנו נוסעים בעול הזה, מתחלקים בו באופן שוויוני. בזה אני מאמין, אתם רוצים שנדון בזה בהרחבה בפני עצמו, נדון בזה. אבל זה לא קשור לשאלה כן חוזר בתשובה, לא חוזר בתשובה. זו שאלה אחרת. לאור ההנחה שלי, שטוב לו לאדם שיהיה חצי, חלק מזמנו עוסק בתורה וחלק מזמנו עוסק בפרנסתו, באה השאלה האם ההגדרה הזאת נכונה גם לחוזר בתשובה או לא. מגיע חוזר בתשובה ואומר, אני היום צריך לשבור, הייתי טייס, עכשיו אני צריך לשבור לכיוון השני רק כשאתה ללמוד בישיבה, בסדר? מה שאני טוען, מה שהרב קוק טוען, לא אני טוען, כן, זה שגם לגביו זה לא נכון. גם הוא צריך למצוא ולחלק את זמנו בין תורה לבין ייצוג בדברים אחרים, כי אם הוא רק יעסוק בתורה, הוא גם יזרוק לפח חלק מהדברים הטובים עוד שהוא עשה קודם, כן, ולהיות טייס בחיל האוויר זה מצווה גדולה מאוד, כן, אז למה שיפספס אותה, למה שיוותר עליה וכו' וכו'. בסדר, כל זה הפסקה ה' בפרק ט' שעסקנו בה כשהתחלנו ללמוד לפני שנתיים, כן? לא נחזור עליה כרגע, אני אומר, היא רלוונטית גם לנושא שלנו. גם זיכוך המידות, כשאני בא ואומר שאני צריך לזכך את המידות שלי, והמידה שלי זה שאני אדם שמאחר באופן כרוני, זה מידה רעה. בתוך המידה הרעה הזאת, אומר הרב קוק, יש גם משהו טוב. צריך לחפש עמוק מאוד, לנבור, לעשות ברירה, זה לא קל בכלל. אבל כשאני עושה את השינוי, אני צריך לעשות אותו בצורה זהירה, כדי שאני לא אשבור גם את הדברים הטובים שיש בתכונת נפש הזאת שלי. ולאן נמצאנו למדים, נסכם את זה, יש פה שני חידושים. החידוש הראשון הוא שצריך לעבוד על הנפש שלנו. זה לא כזה, כמו שאמרתי פעם, בעולם של היום, זה כאילו הנחת יסוד, אני עם האישיות שלי, כל עוד אני לא גנב ורצח ואנס, כן? אז תן לי להישאר מי שאני. יש לי חוש הומור, זה בסדר, אין לי חוש הומור, זה גם בסדר. אני רגיש, זה טוב, אני לא רגיש, זה גם טוב. אני כאילו כל תכונת נפש, מה שאני זה אני. וזה טעות בשורש, מה פתאום? צריך לעשות עבודה מאוד מאוד דקה, לחפש מה אני באמת אני ומה אני לא אני. הנה, דרך אגב, אתמול היה יוצא של הקוצקר. כן? קוצקר אמרת המשפט המדהים שלו, קצת מבלבל. אם אני אני כי אתה אתה ואתה אתה כי אני אני, אז אני לא אני ואתה לא אתה. אם אני אני כי אני אני ואתה אתה כי אתה אתה, אז אני אני ואתה אתה. בקיצור, באופן פשוט, תהיה אתה. אל תהיה סמרטוט, אל תהיה סתם מה שהסביבה בונה אותך וכו' למעצבת אותך, אלא תהיה מי שאתה באמת. מי אני באמת? שוב, זו עבודה קשה שבמקדש, לסנן מתוך מכלול התכונות שלי, מה בטעות הסתנן, נכנס אליי והוא לא אני בכלל, ואיך שהוא קרא לי, מה הוא כן אני, כן? אז פה צריך לעשות עבודה כזאת, קודם כל להגדיר תכונות רעות שהן לא אני, ובית אחרי זה בתוך התכונות הטובות, לראות מה מתוכם אני. למשל, אמרנו קודם כן חושמור ולא חושמור, לא יודעת חושמור זו תכונה טובה או רעה,
תלוי, כן, זאת אומרת, אף אחד לא אומר שזה טוב וזה טוב, אלא כל אחד והסגנון שלו, נכון? עכשיו, אלא מה? השאלה היא, האם אני עובד בסגנון שלי? האם אני מתאים את עצמי למה שאני באמת אמור להיות? או שמה, אני נסחפתי לאיזשהו מקום שבכלל לא אמור להיות אני. נגיד, אני בפוטנציאל שלי, יש לי חוש הומור, והכל טוב ויפה, וזה נחמד, אבל מאחר אני נמצא בסביבה שחוש ההומור הפך להיות היום אחד מעמודי התווך של, המעמד החברתי בסביבה, אז אני פיתחתי את זה והגעתי עם זה למקומות מוגזמים לחלוטין, כן? בכמות, באיכות, אני משתמש בדברים הנכונים מההקשר הזה וכו' וכו'. כל זה, שאלה מאוד גדולה שאני רוצה לשאול את עצמו. האם אני לא יותר מדי? כשחזל באים ומדריכים לא למלא את פיו שחוק בעולם הזה, האם החוש ההומור לא השתלט עליי והפך אותי לאדם שכל היום כל הלילה רק צחוקים? זה סיפר לי פעם אחת, יודעים שהרב יצחק גינזבורג הוא אלוף העולם בגימטריות, מכירים את האומנות שלו בנושא הזה? אז סיפר לי פעם הרב יהושע, שהם ישבו פעם, כשהוא עוד היה בימים שהיה בשכם, ישבו פעם באיזו ישיבה כזאת של הצוות, של ישיבת עוד יוסף חי בשכם וזה. קיצור, התחילו שם להתווכח על איזה שטות טנטנקה קטנה, עוד משהו כזה שולי לחלוטין, שם כל הצוות התווכחו, והוא צועק על זה, והוא צועק על זה, והוא צועק על זה, והוא חזרה וזה, והרב יצחק יושב ככה ומחייך. אז פתאום כזה כולם השתתקו, הסתכלו עליו, אז אמרו לו, מה? אמרו להם, עוד יוסף חי בגימטריה, צחוק אחד גדול. עכשיו, זה לא בדיוק זה, זה צריך ללכת אחרת, אני את החשבון כבר שכחתי, אל תדאגו. אבל קיצור, צחוק אחד גדול, זה צחוקים, הכל פה צחוקים. יש איזשהו משהו, שהחיים נהיו צחוק אחד גדול, לפעמים. יש אנשים שהחיים שלהם צחוק אחד גדול. החוש ההומור כל כך נמצא בחיים שלהם, ששום דבר לא רציני בחיים שלהם. שום דבר, הכל צחוקים. עכשיו למשל, האם חוש ההומור הוא כלי טוב להתמודדות של בעיות בזוגיות? כן, המינונה, נכון? כן, המינונה, נכון. אם כל מה שאתה בא עם אשתך, אתה פותר אותה בצחוקים, אז הבעיה לא נפתרת, היא נשארת. אני נחקת הצידה כל הזמן. הבדיחה שלך כאילו הסתירה אותה לרגע, כי איזה כיפים. זה לא נכון. צד שני, ברור שהרבה פעמים חוש ההומור הוא זה ששובר את הקרח ומאפשר לנו להתחיל לדבר על דברים באמת. אז אם חוש ההומור משומשים בו במינון הנכון, כקרש קריצה לפתרון הבעיה, זו תכונה נפלאה. אם משתמשים בו כדי לפתור את הבעיה ותשש אותה, זו תכונה נוראה. עוד פעם, זו רק דוגמה לזה שעבודת השם שלנו צריכה להיות, להבחן את עצמי קודם כל, לדעת מי אני ומה אני, ובאמת לראות מה מתוך זה רע, מה מתוך זה בסדר, ואת מה שרע לתקן, בסדר? קיצור, נסכם שני חידושים. חידוש ראשון, להיות מוכן לשינוי, ובית, כשאני עושה את השינוי, לעשות אותו בצורה זהירה, יעילה, נבונה ונכונה. בסדר? זה היה לכאן המבוא לכל הספר. עכשיו, הרב קוק ואומר, כשעושים את זה, יכול לבוא לאדם להגיד שמה, שהעבודה הזאת צריכה בעיקר עבודה רגשית, כי הרי רוב המידות נמצאות ברגע שלי, אלה תכונות נפש. אני ברגע שלי, עם חוש הומור ובלי חוש הומור, כן רגיש ולא רגיש, דייקן או לא דייקן, אחראי או לא אחראי, אלה תכונות רגשיות בעיקר, נכון? זה לא עניין של שכל. אומר אפילו כלומר פתאום, זיכוך המידות בדרך הדעת הוא קודם לזיכוכן בדרך הרגש. קודם כל אני צריך לדעת מה נכון או לא נכון. למשל, להיות אדם אחראי או לא להיות אדם אחראי, זה נכון או לא נכון? מה יותר נכון? גם מורכב כמובן, גם זה מורכב, למה? אחריות יתר. גם כן תכונה לא נכונה. זה משהו אחר, זה לא אחריות. למה? אחריות יתר. מה ההבדל בין כלב רוטוויילר לאמא פולניה? הרוטוויילר בסוף עוזב את הילד. הרוטוויילר בסוף עוזב את הילד, אתה מבין? זה דוגמה לאחריות יתר. אני אדם אחראי מאוד, אני אחראי על הילד, אני לא מפקיר את השטח. אני חושב שאחריות... תראו לי שאתה מים, אני אשמח. מים, מים אפשר. מה? אם פולניה זה דאגת יתר אחריות, זה לא דאגה. קודם כל דאגה הרבה נובעת מאחריות, איפה נובעת דאגה? הרי למה אמא פולניה דואגת לילד שלה? יש את הבדיחה, מה אמא פולניה עושה כשקמה בבוקר? יש לה שתי מחשבות, מה היא עושה כשקמה בבוקר? שתי מחשבות, אחת, מי רוצה להזיק לילד שלי היום? בית, איך אני דופקת אותו, כן? מאיפה זה נובע? זה בא מהרגשה שלה שהיא זו שצריכה לפתור את כל הבעיות. מה זה אחריות? אחריות היא לגעת על הרגשת עצמי אחריות. אני אחראי על הדברים, אני לא יכול להפקיר אותה, נכון? עכשיו אני אחראי על הדברים, נגיד הילדים שלי, לי שהם את הילדים הגדולים, 14-16, זה קונפליקט נורא נורא גדול כל הזמן, בין אחריות לילד שלי, ולא להזניח אותו, לבין, תת לו את הבנייה שלו, ולא להתערב לו יותר מדי, התערבות יותר בחיים, זה קונפליקט יומיומי, שעה, שעה, דקה, דקה מול הילדים. אתם עוד לא חווים את זה, גם שיש פה ילדים, אז הם צוציקים, זה ילדים הגדולים. האמת היא שזה גם נכון ילד בן שנה. את הילדים בני 14, זה דילמה מאוד קשה. רגע, אם אני... זה חוסר אחריות שאני בא ואומר לבן שלי, תעשה מה שאתה רוצה? כשהוא אומר לי שהוא, אני מתווכח איתו, והוא מחליט שהוא נוסע עם האופניים בלי הקסדה. זה חוסר אחריות להגיד לו, תעשה מה שאתה רוצה? או שזה יהיה אחריות יתר להגיד לו, אתה נוסע עם קסדה? שאלה קשה מאוד. כמעט בלתי פתירה, למעשה, כן? שהיא צומת שתופסת אותי בחיים כל רגע.
עכשיו, אתה יכול לצאת להכנס לילד לעצמאות, ליצירתיות, לאחריות, כלומר, לזה שהוא יהיה אחראי על עצמו גם כן, ולא יסיר מעצמו אחריות, הרי צריך לסגור מה המחיר, שלום עליכם, מה המחיר של עודף האחריות שלי יהיה, שאני אגדל יצור, שהוא יהיה נטול אחריות, כי אי אפשר ששניים יהיו אחראים על אחד, נכון? אז גם זה חלק מהקונפליקט. בקיצור, אחריות זה טוב או רע, וואללה, תלוי, כן? צריך המקום הנכון להיות אחראי, המקום הנכון לא להיות אחראי. אבל מה צריך קודם כל? להבין בשכל מה נכון ולא נכון. אחר כך אני גם צריך לשנות את זה ברגע שלי. למשל, האמא הפולניה, שקמה בבוקר, אומרת, איך אני הבוקר מטפלת בילד שלי, היא צריכה לעבוד על עצמה גם רגשית. היכולת הרגשית שלה להתנתק מהילד, לתת לו לחיות לבד, זה יכולת רגשית מאוד קשה ולא פשוטה. ודאי שגם זה יהיה חלק מתיקון המידות של האמא הפולניה, בעלת דאגת היתר. שוב, בוא נדבר על זאת, בעלת דאגת היתר, שיש דוגמאות לאמא שהיא מעל ומעבר, כן, הגברות והאלו של קודם. בוא נגיד, האמא הזאת צריך לעשות על עצמה עבודה רגשית מאוד גדולה. אבל לפני עבודה רגשית, מה היא חייבת לעשות קודם כל? להבין שזה לא נכון. כשבא אדם למטפל היום, לפסיכולוג וכדומה, זה מאוד מאוד תלוי מי המטפל שלו. כן, היום דווקא הפסקה פה של הרב קוק היא כמעט מנוגדת לחלוטין לתזות הטיפוליות שרווחות היום. היום התזות הטיפוליות הן מאוד מאוד פוסט-מודרניות. הטפל הפוסט-מודרני, אין השכלה בדעת, יש רק רגש. מה פתאום, אני לא יכול להגיד לך מה נכון לעשות ולא נכון לעשות. מה אני אמור להגיד לך? מה אני אמור לגרום לך? תרגיש טוב עם עצמך, כן? אז לכן אין שום מקום לזיכוך המידות בדרך הדעת. יש רק זיכוך המידות בדרך הרגש. כלומר, אתה מרגיש רע עם זה שיש לך עודף אחריות כלפי הילדים שלך, אז בוא נעזור לך לצאת מזה. אבל לא עסקנו בשאלה אם זה נכון להרגיש ככה, אולי זה לא נכון, אולי באמת האחריות שלך כלפי הילדים שלך הייתה במקומה, כן? אולי הייתה במקומה, אולי, יכול להיות, אני לא יודע. זה מאוד מאוד משתנה מתקופה לתקופה, מעולם לעולם, מה? שאין אתה תבדוק ברגע למה אתה עושה את זה, זה גם מתחיל לשחרר לך את המקום הזה שאתה עושה את זה בכלל. לא הבנתי. אם אתה תגיע לנקודה של מה גורם לך להיות אור, לילד, אתה תשחרר גם להיות ככה... אתה כבר עכשיו דן בשאלה איך עובדים על זה. איך עובדים על זיכוך המידות בדרך הרגש, כן? אמרתי, שאלה דווקא בעבודה של אותה רגש, אתה חופר קצת יותר בפנים להבין למה, אז זה משחרר... הבנתי, אבל אתה אומר, לפעמים הדעת תשחרר את הרגש. יכול להיות, אולי בגלל זה אתה קודם. אבל עוד לפני זה אומר רב קוק, אם לא ידע מה טוב ומה רע, איך אני ארגיש לקנות את הטוב? אם אני לא יודע מה טוב, אני לא יודע עכשיו, זה טוב או לא טוב שאני overdoing עם הילדים שלי או לא? אני לא יודע, בדעת שלי, עוד לא עיכלתי את זה. אז עכשיו, איך אני יכול לעבוד על עצמי, להפסיק להיות כזה? אולי לא להפסיק, אולי להמשיך, אולי זה טוב מה שאני עושה? אני צריך קודם כל להגדיר מה נכון או לא נכון. זה נכון או לא נכון. אחר כך, בוא נראה איך מנתקים את עצמי רגשית מהדבר הזה, כן? או להפך, מעצימים אותו. אולי יתברר שלהפך שאני אבא מזניח, כן? ושהדאגה של הילדים שלי במקום, היא בדיוק במקום וככה צריך להיות, ובדרך כלל אני מבטא את ההורות שלי כלפי הילד, ואני דואג לו, ואני פה ואני שם. זה סיפר לי לפני כמה זמן לזה מישהו. אני לא אתן את הדוגמה בצורה מפורטת כדי שלא יותר מדי ברור. סיפר לי מישהו על איזושהי התנהגות מסוימת של אמא שלו, כלפה וכלפי האחים שלו, של הייתי קורא לזה אובר דאגה שהם יצאו כבר מהבית, הם התחתנו והיא ממשיכה לעשות להם איזה משהו מסוים שאופן נורמלי לא עושים לילדים שיצאו מהבית. כן? צד אחד. צד שני, הוא אומר, יש באמא שלי איזה קור מסוים, אז זאת הדרך כלל לבטא את האהבה ואת החום שלה כלפינו. אילולא זה חבל הזמן, בכלל היינו מרגישים מנותקים ותלושים, כן? אז רגע, זה טוב או לא טוב שהיא עושה את זה? קודם שיסתכל מהצד ויבחן את זה אובייקטיבית, תגיד, היא השתגעה לחלוטין, כאילו, זה התנהגות לא מקובלת, כן? זה משהו לא נורמלי. אין אימא שעושה דברים כאלה לילדים הנשואים שלה. צד שני, אולי במקרה שלהם זה מה שצריך לעשות? אז זו שאלה גדולה מאוד ברמת הדעת, לא ברמת הרגש. קודם כל צריך לדעת האם זה נכון או לא נכון. כן? האם זה נכון? למשל, צריך קודם חוש הומור או לא חוש הומור. בוא נלמד, נגיד מה לתורה יש להגיד על היחס לחוש הומור. אז נלמד את המשניות, המשנה שהזכרנו קודם, שיהיה מלא שחוק פיו בעולם הזה, ולפני החורבן ואחרי החורבן. ונלמד את דברי חז"ל ששחוק הקלות הוא משוגעים את האדם לערווה, וכתוב שם המון המון מאמרות בחז"ל שעוסקות ביחס אל השחוק. ונלמד את כולם עם פירושיהם השונים וכו', ואז נגבש לעצמנו עמדה עקרונית. מה יחסה של תורתנו הקדושה כלפי מידת השחוק והליצנות, כן? אתה לא יודע, תמיד תשאל, אני יכול לספר לך סיפור אישי, שלפני שהיה לי אימוני 35, אז אשתי החליטה שיקנות לי מתנה, התייצא עם אחותי. אחותי אמרה לה, תשמעי, ארה לה כבר נגמרו לו הבדיחות שלו, כבר ספר את הבדיחות. צריך ספר בדיחות חדש. ולנו יש בבית ספר, שזה מתנה גיסי קיבל מזה סבא שלו, הם הונגרים, היו במשפחה, ספר ההומור והחידוד, משהו כזה. איזה ספר, קרס כזה, אנתולוגיה, שכל מיני בדיחות יהודיות כאלה. אני אתן לך את זה, שים לו עכשיו בדיוק כריכה חדשה לספר, אני אתן לך את זה, תני לו איזה מתנה. אשתי הייתה מבסוטה, היא הביאה את זה, דרך אגב, זה מאוד מעניין, מי שקרח את הכריכה כנראה היה הונגרי אמיתי, כי כתוב על הכריכה ספר החומור והחידור, כן? אתם מכירים את הבדיחה על ההונגרים האלה, שכל דבר, כל ה' זה ח' וכל ח' זה ה'. ולכן הם תמיד שואלים אותם, תגיד איפה,
איפה ההורים שלך גרים, כן? אז הוא אומר, אני יש לי חורים בגרביים הורים בגרביים וחורים בנתניה. יש לי חורים בנתניה והורים בגרביים. החורים הפכו להורים, ההורים הפכו לחורים. בכל אופן, הספר החומור והבדיחה. טוב, אני פותח את הספר הזה, כולי מלא סקרנות, מה יש בספר הזה? אז זה אנתולוגיה, זה לקט כאילו מהספרות היהודית לדורותיה. אז מה מתחילים? מהמקרא? ויאמר השם לקין, היי הבל אחיך. ויאמר קין, השומר אחי אנוכי? חה חה חה, אני אגיד לכם, קורע, כן? איזה בדיחה חזקה. הרצח הראשון בהיסטוריה, זה דבר נפלא. אני יודע, זה מבט מאוד מעניין, ומדי שם יש משהו הומוריסטי קצת, כן? מה שקין אומר לו. מה, אומר לו, השומר אחי אנוכי? זה סוג של בדיחה, כן? הרי לפני רגע רצחת, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא יודע שרצחת, מה אתה אומר לו, השומר אחי אנוכי? זה סוג של התגוננות. לכן אני לא מצליח להבין למה שמו את זה שם בשורה התחתונה. אבל משום מה, עורך הספר חשב שזה בדיחה, אז זה שאלתי לי נשאל. יש איזה נקודה, זה כמו נשאל סתם ספר, ספר סוף עליי, נגיד. חזרנו עם אחד הניבות שתי חברים מאוחר בלילה הביתה. אנחנו דבר עכשיו, שחלתי מפתח. אז אני בא לי, זה דני, אין מפתח לפתוח. קשר לך אותי, אני אומר, תשתכי את זה, מה שחלת את המפתח? לא, סתם אני אבלי אותך באמצע הלילה. כאילו זה סוג כאלה, אתה דבר, עכשיו נקראו שעתיים הדבר הזה, אבל כאילו זה עזר, שומר הנוכים, איפה יש לזה? כן, אפשר, תראה לי מולדת בצורה כזאת, כן. יש מליאר בך. יש? עם מליאר. כן, שמע. אני עבד, תצטרכו לאלה אלה אלה. כן, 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 כן. כן, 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 כן. זה איך הוא שומע, נכון, נכון. תגעו חזק, אולי הלך לשם בבית. מכשיר שמיעה תחליפו לו אולי, כן? קיצור, כן. טוב, קיצור, לענייננו, אז כאילו, צריך לבחון, מה היחס לתורתנו הקדושה לחוש ההומור? אז נבחן את זה סביב השאלות האלה, נראה קודם כל, האם במקרא יש שימוש בחוש הומור או אין? נראה כל מיני דוגמאות שיש, וכולי. לאחר מכן נבחן את דברי חז"ל השונים, נעסוק בהם בעיון, נלמד את הפרשנים הראשונים על המשניות וכולי וכולי. אחרי שנגמור את כל השיעור הזה, יש לנו כרגע משנת דעת מסודרת, מה היחסה של התורה לחוש הומור? וכמובן, היחס הוא מורכב, יש מקומות שזה לגיטימי, יש מקומות שהוא טוב, יש מקומות שהוא שלילי, יש בקיצור כל מיני עמדות כאלה בצורה הזאת, במינונים, שאלה של כמות, שאלה של איכות, איזה הומור וכולי וכולי, כל זה אוקיי, גיבשנו לעצמנו. עכשיו, בואו נכניס את זה לעצמנו לנפש, כן? כל אחד, מי שהוא למשל בעל עודף חוש הומור על פי הקריטריונים האלה, יתחיל לעבוד על עצמו בנפש, לא לזרוק בדיחה בכל חור, לא להשתמש שבדיחות לא יפות, כן? נגיד אדם, הוא אוהב בדיחות גסות, זה מה שהוא אוהב, זה התחביב שלו, הוא מומחה עולמי לבדיחות גסות. זה טוב או לא טוב, אז הוא לומד ורואה שתורת תנו קדושה, לא עובד הדבר הזה, בדעת, כן? בדעת זה תכונה לא טובה, נכון? חוש הומור זה טוב, אבל בדיחות גסות זה לא טוב. בדיחות גסות זה דבר רע פעמיים. רע לא רק כי זה גס, כי זה לוקח למקום הכי קדוש, הכי טהור, הכי זך, שם אותו הכי למטה, כן? אם שם אותו במקום של בדיחה, במקום שכל מה שקשור לבינו לבינה, יהיה טהור, יהיה גבוה, הוא הופך לבדיחה. ועשינו שהמחנה המשותף תמיד כל הבדיחות הגסות, שמיניות היא דבר נורא נורא זול, פשוט, רדוד ושטחי. אחד מהמעצבים של המיניות השטחית שקיימת במדעות המערבית, חוץ מהפורנוגרפיה והפורנוגרפיה, זה העיסוק בבדיחות גסות. אז זה תכונה רעה, בוא תשנה אותה. תחשוב, עכשיו אתה תחשוב עבודה רגשית, אחרי שהבנת בשכל שזה לא נכון לדבר בדיחות גסות, עכשיו בוא תראה איך אתה עושה את זה בנפש. עכשיו, זו עבודה רגשית מאוד גדולה, כי בדיחה גסה באה לי בשלוף. אני אפילו לא שם לב שאני אומר את זה. זה יוצא לי בלי שאני בכלל שם לב. אז בלי שאני שם לב, לא רק בלי שאני שם לב שאני אומר לה, אפילו אחרי שאני אומר, אני לא קורא את זה הבדיחה גסה בכלל. כאילו מה, זה רגיל, לא? אז פה העבודה פה היא עבודה רגשית. אז לכן, זיכוך המידות חייב להיעשות תמיד בשתי הרמות הללו. אבל, אומר הרב קוק, מה צריך להיות קודם? קודם כל בדרך הדעת. נקרא שוב את הפסקה בפנים. זיכוך המידות, בדרך הדעת, הוא קודם לזיכוכה מדרך הרגש. כי אם לא ידע מה טוב ומרע, איך ירגיש לקנות את הטוב בטבע של קניין ולהרחיק את הרע שבנטייה הטבעית אחר הרגל? איך אני ידע בכלל לעשות משהו בנושא הזה, להשתנות? עכשיו ראינו את הזוכים בפסקה באות התשובה, שבה הרב קוק מדבר על זה שאחד מהדרכים לשפר את ענייני המידות של בן אדם לחברו זה על ידי לימוד הלכות של בן אדם לחברו. כן? והדוגמה שהוא נותן שם זה השבת אבדה. כן? מה קורה בשבת אבדה? אם אני לא יודע הלכות השבת אבדה, גם אם אני אהיה נורא ברגש שלי, חשוב לי להשיב לחבר שלי את האבדה, לדבר אליי, אני לא יודע, אני אחזיר לו כשלא צריך להחזיר, אני לא אחזיר כשכן צריך להחזיר, כי יש הלכות. יש התורה אומרת, מתי צריך להחזיר אבדה, אני לא צריך להחזיר אבדה. אם אני לא אלמד את זה, אז גם אם אני אהיה נורא נורא ברגש שלי, מזדהה ואוהב וחומל ונחמד, זה לא יעזור כלום. כן? צריך קודם כל ללמוד הלכות השבת אבדה. שם באותה פסקה ברות התשובה הרב קוק מדבר על הרעיון שראינו אותו גם את הזוכים החזוניש, שהלימוד של מצוות של אדם לחברו גם מעורר בנפש האדם את המידות.
כשאתה למשל לומד הלכות השבת אבדה, ואתה רואה חז"ל דקדקו בדקדוקי דקדוקים, ופרטי פרטים בדיוק על השבת אבדה, ויש סימן מובהק, ויש סימן לא מובהק, והוא ככה, ופה, ולפני ירוש, ואחרי ירוש, וואה, זה חשוב, הזהירות הממש על הזולת, זה עניין, כן? אתה רואה את כל פרטי הפרטים שחז"ל העמיסו על זה, למדתי אתמול עם הבן שלי סוגיה בדיני ממונות, לגבי המציע שם, הסוכנות האומנים, אדם שחזר במעבודתו, כן, מה הוא צריך לשלם לו, עושים שם את כל החשבונות, הוא שכר אותו בשישה דינרים, שלם לו שני סלעים, שלם לו דינר אחד, כל הפרטים האלה בדיוק איך שאף אחד לא יפסיד שם, שהסוחר הפועל שיבריז לו באמצע היום, צד אחד יקבל את השכר מה שמגיע לו, צד שני שהוא דפק קצת את בעל הבית, גם בעל הבית מגיע לו החלק שלו, כל לעשות את האיזון המקסימלי, כן, כדי שכל הצדדים יצאו הכי טוב, ואתה רואה, אתה פתאום מתחיל להבין מה זה לדאוג לממון הזולת, מה זה שקל של השכן שלי, כמה הוא חשוב, וכו' וכו'. אז לכן בסופו של דבר הזיכוך בדרך הדעת קודם לזיכוך בדרך הרגש. אז זה הקביעה הראשונה בנושא הזה. עכשיו הקביעה השנייה, הסעיף ב', בזה אנחנו נסיים להיום, שזה פשוט חייב להתחבר באופן כך מהותי למה שהתחלנו. כל מידה טובה יש לך חסרונות הבאים ממה. כל מידה טובה. כל מידה טובה. אני רוצה לקנות את מידת הרגישות. יש לך חסרונות הבאים ממה. למה חסרונות הבאים ממה? מה החיסרון של השעון לפני רגע? רגישות יתר. אחריות, אחריות יתר. וזוהי העבודה השלמה, להוציא לאור עולם את המידות הטובות מנוקות מכל סיגי החסרונות שלהם. העבודה, רבותה, היא לא לקנות מידת האחריות. זה פשוט, בכלל העבודה, זה מצד הפשיט. מי שלא עושה את זה הוא בהמה. מי שלא עושה את זה הוא בהמה. זה ההבדל, מותר האדם מן הבהמה. ראיתי דרך כלל השבוע, אמא שלי הייתה אצלנו בשבת, סביבי את העיתון, היה שם כתבה מאוד מעניינת, שהרבה שנים אני מרגיש אותו, אבל אף פעם לא זכיתי לראות אותו כתוב. במחקרים, כן, וכדומה, מה? עדיף לא להגיד. אחרונה לצלן, שלא יחשדו בי שאני אחרי זה קורא את העיתון הזה בדרך כלל, או צורך אותו, או קונה אותו, שמשמע. לא, עד כאן. לא, זה ודאי שלא. לשון הרע אין יותר לקרוא בשום מקום. אין יותר לקרוא בשום מקום. העיתון המכונה מקור ראשון. כן? שאני בכוונה מדגיש את זה, כי זה כאילו העיתון הבסדר שלנו. העיתון הזה הוא חזיר הפושט שלפה ואומר כשר אני. כן, להבדיל ממעריב ידיעות שכולם יודעים שהם תינופת, ומהארץ שכולם יודעים שהוא עיתון לאנשים שחושבים את עצמם שהם חושבים, כן? אז בא המקור ראשון, אנחנו בסדר חבר'ה, הכל בסדר. וכל הטומאה מחלחלת אתכם מתחת לאדמה שם. הטומאה הכי גדולה של הטומאה, כאילו הדתילוניות הזאת, כן? אני לא דתי, לא חילוני, אני חצי חצי. דתי לפי דעתי. זה מה שמשדר שם כל העיתון כולו. מיוחד מחלק מהמוספים שלו וזה, אבל כל העיתון כולו. עדיף לא לגעת בו בכלל. כאן ידיעות מעריב יותר טוב. עכשיו אתה יודע לפחות מה... אתה יודע, כן. תחתוך את התמונות הלא צנועות, זה פעם אחת היה... נסעתי פעם טרמפים, גם זה מלחמת גולדברג. הגאון, גם זה מלחמת גולדברג, והגרזן המפורסם, אתם יודעים מי זה? יש אחד מגאוני דורנו, חתן של שלום זלמן אוירבך, יהודי עצום ואדיר. שהיה מלמד באור עציון בזמן פעם בשבוע שיעור, ורציתי לדבר איתו, אז הצטרפתי לו לנסיעה. עכשיו, פעם לא היה פלאפונים, אם נמצא עם מישהו בנסיעה, הוא תקוע בעיניים שלך. כן, הוא לא יכול להתחיל לברוח על הטלפונים. אבל מה, הוא מוציא לי מהתיק עיתון מעריב. אני התעלפתי, הוא חרדי, הוא זה, מה קורה פה? הוא היה דיין, אז באותה תקופה. אז הוא אומר לי, תשמע, אני מקבל מנוי חינם לעיתון. עשיתי מנוי למעריב, אשתי כל בוקר לוקחת את זה, קורא, חותכת את התמונות על הצנורות, ואני קורא את העיתון, אני חייב, כי צריך להכיר את המציאות, להכיר את העולם. כן? באים לבית הדין, כל הדברים הכי מלוכלכים, כל הדברים, חייב להיות בשטח, אתה לא יכול לתת את זה בתוך הסוגיה בגמרא. למה היא עושה עם הכתבות שמאחורי? מהצד השני, כתוב אוי לרשע ואוי לשכנו, אז גם השכן של הכתבה הולך פייפן. אז לא, כל הכתבות הוא לא קורא, אין מה לעשות. יש שם מספיק לקרוא גם בלי זה. אז מהרגע, אם תחתוך את התמונות הלא צנועות, אתה יכול לקרוא, כי אתה יודע שאתה קורא זה. אני יודע, התמונות הלא צנועות שם בלי עיתון. אתה בתואר שלי. כן. ותתחל לעשות את עבודות מחקרים העיתונים. אתה רואה שידיעות, כותרת ראשית, תמונה ככה גודל, שתי שורות, זהו. אין כתבה. גם אין קשר תמיד. אין קשר גם תמיד בין התמונה לבין הכתבה, זה גם עוד עניין. התמונה היא תמונה סנסציונית, שתמשוך את העין של הקונה ביום הזה. ואז הוא יפנה את העיתון, הכל בלוף אחד גדול, אין שום תוכן, שום מת. אז אין ספק שידיעות מעריב עם זבל מזובלל, אף אחד לא מתיימר לרגע שלא. לפחות עם זבל שיודעים שהוא זבל, במקור ראשון הוא מתיימר להציג את עצמו כאילו הכל בסדר, זהו. זה, בכל אופן, היה כאן שם כתבה על זה שיצאו לאחרונה הרבה מחקרים שמדברים על יתרון האדם מן הבהמה. ומה? ברעיון הסבתאי. זה שיש סבא וסבתא, עכשיו זה וורט ידוע, שבייס ישראל מגור היה אומר אותו, סבא וסבתא אומר זה יתרון אדם מן הבהמה. לשום בהמה אין סבא וסבתא. אצל בעלי חיים לא רואים, יש יחסי הורות. אמא מולידה,
שאומרים על הילד, לפעמים גם האבא וצחק עם בעלי החיים, כן, אין דבר כזה סבא וסבתא בעלי החיים. אצל הפילים יש דבר כזה, לא? יש ראש השבט, מנהיגה של השבט, מנהיגה של השבט, אבל בתוך השבט יש גם כאלה שלא צאצאים שלה. יש כאלה שלא צאצאים שלה, כן? יש כאלה שהסבתא דואגת לפעמים לצאצאים? לא, אין דבר כזה. שום אגב, שום בעל חיים. יש כאלה שיש, נגיד, בשבטים של הפילים, של הפילים הרי זה שבטים מטריארכליים, שיש נקבה, שמות ראש השבט. הזכרים מסתובבים להם חופשי, השבט הוא שבט מטריארכלי, מנהיגה בראשו, שהיא דואגת לכל בני השבט, אבל בני השבט האלה יש גם צאצאים שלה וגם כאלה שלא צאצאים שלה. כן, אז ממש לא, הם חלק מהשבט, מנשי צורן, הוא שבט שלה, אבל לא חייבים להיות צאצאים גנטיים שלה. רק אצל בני האדם אנחנו מוצאים, החיה היחידה שיש לה יחס של סבא וסבתא זה בני האדם. עכשיו זה רעיון ישן, שבייס ישראל היה אומר אותו, אני תמיד אומר אותו בברכה, שמישהו שנולד לו נכד ראשון, אני אומר לו את זה וכו' וכו'. עכשיו יצא מחקר שמנסה לטעון בשפה האבולוציונית, שזה שזה ככה אנחנו יודעים, הטענה היא שאלה מה ביצה מהתרנגולת, כמובן. האם קודם היו בני אדם ואז הם נהיו סבא וסבתא, או הטענה של המחקר היא שההתפתחות של רעיון הסבא וסבתא הפך את האדם הקדמון לאדם. כן, לבעל יתרון מול בעלי החיים, כן, כי הוא העניק לו דבר שאין לבעלי החיים, משהו שהוא ליגה אחרת לגמרי של התעסקות, וזה יתרון האדם מן הבהמה. מה? יתרון בזה זה שקודם כל זה יוצר אלטרואיזם, כלומר זה יוצר מנגנון שבו אני מגדל משהו שגנטית הוא לא אני רק, כן, הוא לא אני רק, ואני דואג לו מתוך החמלה הפנימית שלי, לא מתוך השיקולים של הצורך בהנאה. אבל היתרון המרכזי, וזו הטענה, שיש, זה מאפשר יכולת של עיסוק של דור הביניים בדברים נוספים חוץ מהרות. כלומר, מה שקורה בעולם הטבע הרגיל, הוא שבעלי חיים כשהם נמצאים בשלב העמדת הולדות, הם עסוקים בהעמדת הולדות, זה העיסוק היחיד שלהם. ברגע שהם גורמים להעמיד הולדות, מה הם עושים? נעלמים מפה, כן? אין להם מה לעשות את זה. אבל אצל בני האדם, נוצרו שני דברים. תוך כדי הבנת הולדות, ההורים פנויים גם לדברים אחרים. למה הם פנויים גם לדברים אחרים? סבתא וסבתא עוזרים. ואז בגיל עכשיו, כי מה קורה? אם נשאיר את הפניות רק לשלב שבו כבר לא תמיד הולדות, אז בדרך כלל מה תהיה? כבר זקן מדי בשביל ליצור. באיזה גיל יוצרים? גיל 20 עד 40 יוצרים, לא בגיל 60 עד 80. אז אם נשאיר את כל היצירתיות לפנסיה, אז החברה לא תתפתח. אנשים שאין להם הורים, הם יוצאים פחות? יולדים פחות. זה לא ברמה הפרטית, חברתית. חברות שבהן היה מערכת היחסים עם ההורים היא פחות טובה, כן, הם או ייצרו פחות או ילדו פחות. כן, תסתכל עליהם בחברה המערבית, הם פשוט יולדים פחות. אז לכן הם לא, זה גם דבר שפוגע בהתפתחות. ואז הם יוצרים, מגיל 20 עד 40 יוצרים, אבל הם לא יוצרים ילדים בשלב הזה. בגיל 40 נזכרים להם ילדים, ואז זה כבר קצת מוכר מדי, לפחות לאנשים שבתוכם. אבל אם אתה רוצה ליצור חברה שגם תעמיד ולדות וגם תייצר, רק המודל הסבתאי מאפשר את זה. זה הטענה שמביא של כמה מחקרים, אנתרופולוגים מאוד רציניים, שטוענים את זה, מביאים כל מיני הוכחות, מאוד מעניינות לזה, כל מיני ראיות, אבל זה לא. שאני כרגע לעינינו, כל פעם אני מזכיר את זה בהקשר של יתרון האדם מן הבהמה, אמרנו שמה ההבדל בין בהמה לאדם? בהמה נתקעת כמו שהיא, בן אדם רוצה להשתפר, להשתנות, להיות אדם אחר. וזה חלק מהעניין. חלק מהרעיון הסבתאי זה הרעיון הזה שבין גיל 20 ל-40 תשתפר, תעבוד על עצמך. עד גיל 20 אני עוד לא מבין כלום. אני לא יכול לעבוד על עצמי. זה אחת הבעיות שלנו. שאנחנו עובדים על עצמנו, אנחנו מעצבים את עצמנו בגילאים שבהם הדעת עדיין לא מזוכחת. ראינו הפסקה קודמת שמה צריך להיות קודם, זיכוך הדעת. אחרי זה זיכוך המידות. בהערת סוגריים זה מאוד מעניין. שאצל אנשים שמכונה בעלי תשובה, אתה רואה את זה הרבה יותר חזק. למה? כי אלה אנשים שעוברים בגיל יותר מבוגר של החיים, בשלב שהדעת כבר עובדת, את תהליך זיכוך המידות שלהם. למה זה אדם שמה שנקרא גדל מבטן מלידה באותו עולם ערכי שבו הוא נמצא בגיל 40, בין אם הוא דתי מלידה, בין אם הוא חילוני מלידה, לא משנה, הוא ייצב את הדעות שלו בשלב שבו הוא היה, את המידות שלו בשלב שבו הוא היה חסר דעת, גיל 5. כן? אז הוא ייצב אותה מחוסר דעת. עכשיו, אם הוא במקרה נפל לתוך חברה שהקנתה לו דעת נכונה, אז חצי צרה. כן? אז אבא ואמא שלו ייצבו לו את המידות בשלב שהם החליטו שמה נכון, מה לא נכון לעשות. אבל אם הוא גדל כמו אחוז ניכר מהאנשים במקום שבו לא בטוח שלהורים יש את הדעת הנכונה. אבל ברור שהיה לא בטוח שלא בכלל יצבו לו את הדעת. אוקיי, אין בעיה עוד יותר חמור, נכון. אז התוצאה היא שהוא מעוצב בצורה עקומה. והוא כבר מעוצב, והוא זהו, זה עץ עקום. עכשיו הדרך היחידה היא לעשות בום רציני. תשובה, כן? לעשות ממש תהליך של תשובה, כדי להבין שאני מזכך את עצמי מחדש, אני מולד את עצמי מחדש. מולד את הדעת שלי ואת המידות שלי, הכל צריך לבנות מחדש עכשיו. אני לא אהיה אותו בן אדם שהייתי לפני 5 שנים. נשתנה לגמרי, וזה בסדר, זה טוב מאוד, ככה אני צריך לעבוד. המחשבה המערבית היבילית הזאת, שתן לי להיות מי שאני, אל תתערב לי יותר מדי, אל תעשה לי טלטלות, היא תוקעת, כן? אנחנו רוצים להתפתח. אז אם כך אומר פה אבוק, שכל מידה טובה יש לה חסרונות.
הבאים אימא. והעבודה האמיתית היא לא להשתנות, זה מלדת הפשיטה, לא צריך לומר את זה, זה רק בהמה לא משתנה. מה זה אדם שעובד על עצמו באמת? אדם שעובד על עצמו בצורה הזאת שהוא משתנה, אבל הוא משתנה בצורה הזאת שהוא יוצר את הסינון, כן? מנקה את המידות הטובות מכל סיגי החסרונות שלהם. זה עיקר של העבודה צריך להיות. עכשיו זה כל כך מתאים יום אחרי פטירת הקוצקר להגיד את זה. הרבה מקוצקר, שבת ציינו יותר פטירתו, כל האמירה שלו הייתה האמירה הזאת, פחות או יותר. בצורה, בשפה אחרת, השפה של הרב קוק. השפה של הרב קוק היא שפה נורא רכה. כן, השפה של הקוצקר הייתה שפה קשה מאוד. ובעצם מה אמר הקוצקר? מה זה חוכמה גדולה שאנחנו מתפללים בדוויקוס כל היום? מה עומד מאחורי התפילה שלנו בדוויקוס הזאת? בתוך המידה הטובה הזאת יש גם חסרונות, נכון? אני למשל, מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה. מי רואה אותי? גם מוטי, גם יעקב הגיעו. כולם רואים שאני פעלה עכשיו בדוויקוס, מצוין. יש לי סיבה טובה מאוד להתפעל בדוויקות עכשיו, כולם רואים. אחרי, אתה מכיר את היהודים האלה שכל התפילה הוא ככה? כן? אתה בטחון בודק, כן? שכולם נמצאים. לא פספסתי אף אחד. עוד מישהו הגיע, צריך להוסיף עוד נדנות, כן? כלומר, אתה עושה הרבה דברים... לא מטרה שזה בקרה, זה מאמור. מה? זה, זה, אמור! קדוש, קדוש, קדוש. שמה? כן, כן. שדרך אגב זה מאוד בעייתי, כלומר, זה נכון, אבל עזר הגדול מצווה את תלמידה, ולוואי, ואם הוא ראה בשר הלב ושם, הוא ראה שעים אחרי, הוא שר בשר אדם, כן? כלומר... שתראה שדבר מנחמן על זה. הוא יוצא מאוד נגד זה, ממש תדע לך שאתה עושה דבר, אתה מתפלל לבן אדם, אתה מתפלל... דרך כלל, מבחינה הזאת, רב נחמן הקוצקר, המון נכתב כבר על זה שהם תרי רעים, מבחינה הזאת, למרות שהיה, לא ברור שהקשר אידיאולוגי ביניהם, מבחינה הזאת, שניהם עמדו על הנקודות, עכשיו זה מדהים, איך שרב נחמן יצטייר היום הפוך לחלוטין. זאת אומרת, שאל היום כל יהודי שני, מה ברסלב מוכר לך? תהיה בסדר, אחי, הכל טוב, הכל מסודר, אני אוהב אותך כמו שאתה, תחפש כף זכות וכו' וכו', כן? וקוץ כזה לחפש את הנקודה הרעה, איפה אני לא בסדר, ולנבור בי עם סכין וכו' וכו'. תבדוק טוב ברב נחמן, תראה שרב נחמן יש פסקאות קוצקאיות, חבל על הזמן. יש לי כמה פסקאות ברב נחמן שזה דברים שאפשר להרוג את הבן אדם עם הפסקאות האלה, כאילו, אתה חושב שאתה צדיק, אתה כלום, אתה אפס מרופס. אבל שאם רואים בהם באמת, אפילו ברשבי בית, רואים באמת את הרותך. שיכול, מה? אפילו רשבי בית אתה אומר. כן. מישהו אמר לי פעם רשבי בית, הוא אמר לי ככה, אתה קורא את זה, אז אתה אומר לצלך, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אתה אומר, למה אוי ואבוי? אם הוא היה צריך לכתוב דברים כאלה, כנראה שאני במצב כל כך גרוע, שכבר אין ברירה, אני צריך לשכנע שאפילו כשהוא נמצא בעומק הרע, זה די, יש איזה משהו טוב שנמצא בתוכו. יואו, זאת אומרת שאני כנראה באיזה עומק רע נורא והיום, היה צריך לכל לומר עליי את החידוש הזה. איזו הסתעה של אפילו לא מבין שגם אני איראן. כן, היה לי פעמים איזה מטופן, אז הוא רופתי, יואו, ההסתעה שהיה לי, זה נורא והיום. עכשיו אצלי מישהו שמצבו היה באמת על הפנים, כלומר, 50 כן? אני אמרתי לו, תשמע, יש פה איזה נקודה טובה, פה איזה נקודה טובה. מישהו מולי פנים חמורות צבר כאלה, אמרתי לו, מה אתה רוצה? אם זה מה שאתה מצליח למצוא, סימן שמצבי רע. ורציתי להגיד לו, אתה צודק? הצעה אחרה? אז גם פה בהקשר הזה, נחמן יש בו לפעמים תביעות מאוד גדולות. ואשר נחמן באמת עטף את זה גם בהרבה מאוד לימוד כף זכות. הקוצקר כמעט ולא היה את החלק השני. כן, היה ביטוש. הקוצקר, במיוחד בתקופה של 20 שנה האחרונות, הידועות שבהם הוא הסתגר בחדר, הסתגר בחדר שלו, והחסידים שיעופו לי מכל הפרצוף, היה יוצא אחת לכמה זמן, נובח עליהם כמה נביחות של שמוס, תן להם מוסר ואיזה ביטוש כזה, החבר'ה בורחים דרך החלונות, אבל הם נשארו שם, למה הם נשארו שם? כי זה הזיז אותם. היום הכל פוצי מוצי, הכל נחמד. למה לחפש? הכל, הרב היום צריך ללטף, לאהוב, לחבק, נחמד. הכל נחמד, כן? קצת קוצקאיות, לא תזיק לנו לפעמים. קצת קוצקאיות, אני אומר שהפסקאות שקורות, אתה ברגע שלנו לא נראית לך קוצקאית בכלל. אבל בעומק יש בה משהו קוצקאי. אתה חושב שאני תמידה טובה, חביבי, ומה עם הרעה שהבאת איתך ביחד, על הדרך, כן? עבדת על למגר אותך, שתדעו לכם שזה ככה בחיים, בהמון דברים. אנחנו אוכלים אוכל, לא נאכל אותו, מה יקרה לנו? נמות. עם האוכל, מה אנחנו מכניסים לגוף שלנו? רעל. כן? אתה נותן לאדם, בוא נתן דוגמה של משהו שאנחנו יודעים אותו, אבל גם שם זה חידוש. תרופה כימותרפית. מצילה וממיתה. גם וגם. כן? עכשיו, איפה צריכה להיות עיקר העבודה? והיום, לא רק היום, היה זה תחילתה של הכימותרפיה, עובדים על זה, אבל היום עוד יותר עובדים. מה? בביסטים.
רק רעל, כן. רק רעל, זה כימותרפיה טובה, אתה אומר, הביסלי. זה כימותרפיה כשהורג רק את הבן אדם ולא את הגידול. הגידול נותן את תדלוק, כן? אונוסודיום גלוטומט, מ' ס' ג', תאכל גידול, תאכל, תאכל, שיהיה לך טוב, יהיה בסדר. מכירים, תדעים איזה... נו, אפשר לשאול השם שלו מהראש. יהודי יקר מאוד, כתב את האם יש סיכוי לאהבה. נו, איך קוראים? כן, כן, דוד בן יוסף. דוד בן יוסף, איש יהודי מאוד יקר, יהודי בן 80 פלוס, הוא חבר של חמי, אז אני יכול לדעת את הגיל, 81. הוא אדם מדהים מאוד, איש הגות, מחשבה, מאוד מיוחד. בהקשר הזה מה נזכיר, הוא חלה בסרטן הכבד לפני 20 שנה. שמעים שבהיסטוריה הרפואית עוד אין אדם שהחלים בסרטן הכבד, ובטח אף אחד לא ששרד 20 שנה. והוא בא, אמרו לנו מה לעשות איתך. אמרו, טוב, לכם אין לי, יש, הלך, יושב על איזה הר, צריך לדבר על הגידול. אמרו, תקשיב, שתי אפשרויות. או שתמשיך סגסג, ואז אני אמות ואתה תמות ביחד איתי. או שניתן אחד לשני שקט. אני לא אפגע בך, אתה לא תפגע בי. בסדר? עשינו עסק? עשינו. כל בוקר הוא יושב ומדבר עם הגידול שלו רבע שעה. 20 שנה איש חי וקיים, כלום לא קרה, הגידול לא נעלם, רק תבינו. כל שנה עשינו בדיקות, הגידול נמצא. כן? בכבד שלו יש גרורות סרטניות ש-20 שנה לא זזות מהמקום. הוא גם תזונה מיוחדת וכל מיני דברים, הוא עושה, הוא חי, הוא אדם מאוד רוחני כזה, מיוחד, וכו' וכו'. התקופה שהיה גר בשילה, אז ככה היה קצת קשר איתו אותה תקופה, לצערי לא מספיק. אדם מאוד מאוד מיוחד, שיש הרבה זמן לקהל לעמוד על עומקו, זה לא פשוט. אני אמר לו, גידול, אז בביסלי זה הפוך, בוא, תאכל, תאכל, תאכל משהו, גידול, תאכל. כמו שהרמב"ן אומר שהשעיר לעזאזל זה כדי לתת לעזאזל, לשליטת הסדרה אחרא משהו בעולם. זה לא סדרה אחרא משהו, אני אוכל ביסלי, ביסלי, ביסלי. אני צריך לקרוא לזה ביסלך, לא ביסלי, זה ביסלך, על היצר הרע, על הגידול. ביסלו, כן, ביסלך. זה הביסלי. בוא נגיד, אני נותן לכימותרפיה, מה עובדים היום בכימותרפיה? שעם כל מידה טובה, יש לה חסרונות הבאים ממה. כלומר, התרופה הזאת היא טובה, כן, בטח שהיא טובה, אחרת לא מייצרים אותה. היא טובה, היא מצילה אנשים. יש לה חסרונות הבאים ממה. מה העבודה האמיתית? העבודה האמיתית היא להוציא לאור עולם את המידות הטובות מנוקות מכל סוגי החסרונות שלהם. ברגע שנמצא, והיום מוצאים. אז למשל, היום מה שהכי חזק בעולם, מה שנקרא התרופות הביולוגיות, כן? מה זה התרופות הביולוגיות? זה בעצם התור החדש לטיפול היום האנטי-סרטני, תרופות שפוגעות בגידול ובגידול בלבד. כן? זה היום העניין. ואומנם נכון שרובן לא עובדות בשיטה הכימותרפית בכלל, הן לא עובדות על רעילות, אבל בפועל הן יוצאות רעילות, הן רעילות לגידול, כן? נכון שבדרך כלל העבודה שלהן היא עבודה על דרך החיוב ולא על דרך השלילה. לא פוגעות באופן ישיר, אלא לא מאפשרות סגסוג כלשהו. זה גם כן סוג של רעילות, כן? אני בעבר אמרתי, לא ככה צריך להבין את החלוקה בין כימותרפיה לביולוגיה, כמו שמחלקים אותה עם אונקולוגים. גם זה כימותרפיה, גם זה כימותרפיה. זו כימותרפיה שפוגעת גם בגידול וגם בחברים שלו. בדיוק, יפה, כן. יש לו דרך כלל באמת הרבה שטוענים, שזה אין שום הבדל, אלא המציאו את השם תרופה ביולוגית כדי פסיכולוגית לבוא למטופל. המטופל אומר כימותרפיה, הוא שומע את זה, הוא אומר רק מהמילה, כן? לא, יש לו תרופה ביולוגית בשבילך, כן? הוא קורא תרופה ביולוגית, באמת תופעת לוואי. שמה? ביולוגיות. כן, למדתי משהו כזה. לא, זה שמע נורא, כן. כן, בקיצור, כן, כן. ניתחנו שם הצפרדעים, היה נחמד, היה מעניין בשיעור ההוא. בכל אופן, לענייננו, זה עיקרה של העבודה. עכשיו, אני נחבר את שתי הפסקאות. הראשונה, שבאה ואומרת שעיקר העבודה היא עבודה בדעת ולא ברגש. רק אחר כך עבודה ברגש. והשנייה, שעבודת המידות תמיד צריכה להיות כזאת שבתוך כל מידה יש דבר טוב ויש דבר ואנחנו צריכים לעשות את הסינון ביניהם, אז איך הסינון הזה צריך לעשות? גם כאן על ידי הדעת. כן? איך אני צריך לחפש מה טוב ומה רע בתוך המידה? בדעת, לא רק ברגש, לא רק בלהרגיש האם הדבר הזה טוב או לא טוב. נגיד האחריות שדיברנו עליה קודם, אחריות היתר, כן? איך אני צריך לעשות את העבודה הזאת? אני צריך לעשות את העבודה בזה שאני אעשה את הסינון. אם אני אדע לעשות את הסינון בדעת, ואני אעמוד מול קניית מידת האחריות שלי. אדם חסר אחריות צריך לקנות אחריות. אני אעמוד מול האחריות, חוסר האחריות שלי, ואני אחשוב טוב. מה נכון, כן? איזה דבר יבנה את האישיות שלי ואיזה רמת אחריות היא רמת אחריות נכונה ואיזה אובר אחריות. באותו שלב אני גם אוכל להצליח אכן לקנות את האחריות בצורה נכונה ולא מעבר לה. אבל זה הבעיה, שאתה אדע, כי היום בכל דבר שאפשר לבדוק בו את הדעת, יש לך כל כך הרבה דעות, שכל אחד המינה ולא אתבוך לך ידע, תראה עוד תראה. הכל זה תורה, בית שמי בית דלת, החלטים. עבד הדעת. אז העבודה שלנו היא קודם כל לברר א', מה נמצא מחוץ לדעת.
וזה העמודה שאפשרית. זאת אומרת שיש כל כך הרבה דעות האלה מתוך התורה, אבל עדיין יש הרבה מאוד דעות שהן מחוץ לתורה, כן? בואו נתחיל קודם כל מזה. נתחיל קודם כל מזה. נסנן החוצה את מה שמחוץ לדעת. זה דבר ראשון. דבר השני, שאין לבוא לכם. דבר השני שנעשה, זה בתוך המידות התורניות. אני אנסה לברר מה נראה לנו בכלים שלנו יותר נכון. כלי הדעת שלנו. לא נתבע ממני להיות יותר מכלי הדעת שלי. זה המקסימום שנתבע ממני. אני מדבר על כלי הדעת, כשאני מדבר על עצמי, לדוגמה, אני אראה לך דוגמה, אני אשתי עם מורה. כן. הרבה פעמים ברגיע לא, אם היית אומרת, תשמע, עכשיו ידה הכרה לי, והנשתי אותה. לא יודע אם זה היה נכון או לא נכון. מה היא אמורה לעשות? הייתי אמורה להנשת או לא להנשת? מצד אחד אני רוצה להנשת כדי שהיא תלמד, לא בקטע של נתקמני, בקטע של תלמד לא, זה שאני מרגישת פגעתי בה, כאילו. עכשיו שתיהן כאילו זה דרך, כאילו, שמה אתה אמור לעשות? קודם כל ללמוד? קודם כל ללמוד? ללמוד אצל בעלי המקצוע, אנשים המנוסים שעשו עבודות מחקר בנושאים האלה, לקרוא דברים, להתייעץ עם בעלי ניסיון. זה שלב א', שלב הדעת. זה הבעיה. שלב השני, שלב הרגש, דהיינו, אם אני מורה כזאת שאיך שנכנס לי מישהו לכיתה, אני פותח עליה את הפה וצורח עליה ומה איחרת לי וזה, זה בעלת הרגש שלי כבר, כן? לשנות את התכונה הזאת בנפש. אולי כן ליצוק עליה, אבל אחר כך, לא ליצוק עליה, להניש אותה בלי צעקה. כן? אז יש פה שני רבדים. קודם כל להבין מה אני צריך לעשות, כן? הבן שלי, 10:30 בלילה, יושב בשבוע בבית, ילד קטן, אשתי לא בבית, קבעתי פגישה עם איזה מישהי שמגיע ממוחד מאופרה, אני יושב איתה, והוא משגע את השכל, לא נותן לי לשבת איתה. הכל עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. עכשיו אני צריך להחליט קודם כל בדעת שלי, לא להתעצבן. לדעת מה בדעת נכון. האם נכון עכשיו בדעת להגיד לו, תקשיב, זה כבר פעם שלישית, הפעם הבאה יהיה עם עונש, ואז הפעם הבאה להגיע לתת העונש. ולהעיף אותו למיטה בצורה שהוא כבר יבכה, והוא הולך למיטה ויעזוב אותנו. אז קודם כל להחליט בדעת מה נכון ומה לא נכון. איך? למידה. צריך ללמוד. ללמוד חינוך, ללמוד הורות, ללמוד. הדילמה הזאת של אשתך היא לא רק בהורה. הדילמה הזאת היא בנטורופתיה שאני נותן צמחים, ויש אותה לנגר, שבונה ארון, ויש אותה סנדלה שמתקן נעליים, כן? עכשיו זה פחות קריטי. אבל... מי? הרי חלק. כן, כן. אז הוא אמר שההורים שלמדו איך לחנך, הם ההורים שהכי לא יודעים איך לחנך. כי יש להם כל כך הרבה דעת, אני חושב שזה נכון כשעושים את זה לא נכון. כלומר, אם לומדים דעת בצורה לא נכונה, אז אתה צודק, הרבה פעמים זה כן. אם מעיפים עליהם כל מיני שיטות ואסכולות חינוכיות, בית מדרש, בית ספר להורות ובית ספר לאדלר ולפה ושם וזה. אבל אם עושים את זה בצורה נכונה, אני חושב שלרוב זה משפר את ההורות. אני יכול להגיד, ככה אני מרגיש על עצמי, יכול להיות שאני טועה, שוב, כי אני לא מבין את עצמי, אבל אני גם ככה רואה מסביבי על דברים מסביב. יש שם אמירה, פסקה שרציתי ללמוד היום, אני תכנתי, הבאתי בצילום, כמובן, נתחיל פורים. בא ברור, שצילמו את הראייה, אנחנו נתחיל את הראייה, בסדר. פסקה במאמרי הראייה, שבא רפוק מדבר על התעוררות מעל הדעת. אז אולי, אתה יודע מה, זה יכול להיות אפילו מעניין ללמוד את השבוע הבא. השבוע הבא, אנחנו כבר אחרי ראש חודש אדר? אתה ראש חודש אדר. אנחנו היום בכף דלת? כן. מה? שבת ראש חודש, לא? או יום ראשון הבא? יום ראשון הבא! יום ראשון עצמו, נו, יאללה, מי שנכנס. רגע, מה עושים פה שבוע הבא, חבר'ה? אתה לא עושים איזה התוועדות? עושים פה, אתה עושה פה התוועדות. יאללה, התוועדות הכי נכנס אדר. כן? שבוע הבא, מה? אני מונית, כן. אם אתם משלמים על המונית, אני בא על המונית, אני אשמח. בקיצור, שבוע הבא, חבר'ה, יש לי רעיון. אנחנו שבוע הבא עושים שיעור. עם הפסקה שתכנתי על מימון במאמרי הראייה. על התנתקות מהדעת. זה יהיה מעניין לנסות ולהבין בדעת איך מתייחסות את הפסקה שלמדנו היום עם הפסקה שלמדנו בשבוע הבא. אני עוד לא בטוח שאני יודע, אבל אולי עד שבוע הבא נדע. איך אמר רבנו הגר"א איינשטיין? איך נדע אם יש תשובה? איינשטיין. אם לא נדע, עשו את זה.